פיצקי! גלי, תגידי שלום. תגידי שלום. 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 ביי. כמה זמן זה יכול לצלם? מה? לא כתוב כמה זמן זה יכול לצלם? לא. טוב, נבדוק כמה זמן זה תפס. מה הצעת לו? אמרתי לו, תשמע, דיברתי עם איזה מילואימניק אצלנו, והוא אמר לי אצלו אין מנקה ובייביסיטר ומישהו שזה, יש אצלו אופר, פוסק הכל. אבל זה לא ישראלי. בטח שישראלי. הוא גר אצלו בבית, כן. והוא מאכיל אותו. הוא מציף עוד 1,000 שקל בחודש על ההאכלה ועוד 1,000 שקל בחודש על המגורים שלו איתו, על החשבונות שהוא מוציא 6,000 שקל.